שלום בנות, אני גאולה אופמן מעצבת שיווקית ובונה אתרים שמושכים לקוחות. כשליבי ביקשה ממני שאני אציין לכם את הסרטון הזה, ניסיתי לחשוב מה הערך הכי משמעותי שאני יכולה לתת לכם, כזה שבאמת יוכל להקפיץ אתכם ואת העשייה שלכם. אז אתם מכירות את זה? כשאתם נכנסות לפייסבוק אתן גוללות מעין גלגול אינסופי שכזה, ונתקלות בלפחות מאות פרסומים מדי יום. אבל אם תשימו לב, יש את הפרסומים האלה שיקפצו לכם לעין, כאלה שאתם תראו את התמונה, ועוד לפני שתראו מי כתב אותה, אתם ישר תדעו שזה אותו עסק או חברה שאתם אוהבים לעקוב אחריהם. אז מה עושים? מה בעצם הסוד שגורם לאותם פוסטים לקפוץ לכם לעין, ואיך אתם יכולות לעשות את זה לדף העסקי שלכם? אז הסוד הוא נראות. נראות שיווקית ואחידה. איך בעצם מגיעים לזה? מתי שאתם מפרסמות ואתם משתמשות בצבעוניות לפרסומים שלכם, תקפידו על צבעוניות אחידה. תבחרו לכם בין 2 ל-4 צבעים שאיתם תלכו לאורך כל הדרך. זה תהיה פלטת הצבעים שלכם. אם יש לכם לוגו או מיתוג, תשתמשו בצבעוניות של המיתוג שלכם. זה צבעוניות שתזוהה איתכם, וכל מי שיראה את הפרסומים ידע ישר שזה שלכם. אם למשל אתם מפרסמות תמונות, תשימו את הלוגו שלכם למטה, כדי שישר יקשרו את זה לכם, שהמוח יראה את הלוגו וישר יקשר לעסק שלכם. מתי שאתם משתמשות בתמונות, תנסו להשתמש באיזשהו קו אחיד של תמונות. מה זאת אומרת? זה לא אומר שכל התמונות צריכות להיות העתק הדבק. אבל למשל, אם אתם משתמשות בעולמות תוכן, אז תקפידו על עולם תוכן אחד, נגיד כמו למשל טבע, או פרחים, או בישולים, או ילדים, או לא משנה מה, אבל סגנון מסוים של תמונות שילך אתכם לאורך הדרך. זה לא אומר שכל הפרסומים שלכם צריכים להיות אותו הדבר, זה אומר שכן יהיה לכם איזשהו קו אחיד, אוקיי? עכשיו, עוד דבר שכדאי מאוד להקפיד עליו, זה מסר שיווקי מדויק. זה אומר, תסתכלו מה אתם בעצם רוצות להעביר ללקוח, מה יכול לקדם אותו, מה מעניין אותו, מה הכאב, הצורך, הדברים שהוא מחפש, מה מעניין אותו. הדברים האלה יוכלו לעזור לכם ליצור לו באמת פוסטים מעניינים, שבאמת הוא ירצה לעקוב אחריהם, לעשות את הלייק שלו ולשתף גם הלאה, אוקיי? אז כדאי מאוד לעשות תוכן מעניין. תשתפו את מה שאתם עושות, גם בדף שלכם וגם בדפים של עסקים או דפים עסקיים שונים, כדי שבאמת תגיעו לתפוצה רחבה יותר. עכשיו, עוד טיפ שאני ממש רוצה לתת לכם, זה תהיו אתם. תראו, אנחנו דתיות כולנו, חלקנו חרדיות, ויש פה משהו שבאמת גם לפעמים קצת מתנגש עם מה שאנחנו יודעים מההלכה וכאלה. נגיד יש כאלה שכן יכולות לשים את התמונה שלהם, יש כאלה שמצלמות את עצמם, יש כאלה שלא, כל אחת ומה שהרבנים שלה מורים לה לעשות. אבל גם אם אתם לא שמות תמונה, גם אם אתם לא מצלמות סרטון, אתם עדיין יכולות להביא את עצמכם. להביא את עצמכם זה לא אומר להתחיל לשתף בכל מה שאתם עושות בחיים ובכל מה שקרה לכם בחיים, אבל להביא את עצמכם זה אומר לשתף קצת מה אתם אוהבות לעשות, מה טוב לכם בעשייה, מה מרגש אתכם, מה מניע אתכם, סיפורים שלקוחות אומרים עליכם. תשתפו את האירועים האלה מהחיים שלכם ותכתבו את זה באמת כמו שאתם מספרות לחברה בגינה, או לשכנה ממול כשאתם יושבות לשיחת קפה. כי ברגע שאתם תביאו את עצמכם במקום הכי אמיתי, שלב, באמת, מי שאתם, אתם תראו יהיה לכם הרבה יותר תפוצה והכרה לפעילות שלכם. כי אנשים מחפשים לקנות מאנשים. אנשים לא רוצים שיתחילו למכור להם בשפות שיווקיות או סיסמאות וכאלה. וברגע שאתה מביא את עצמך עם הקשיים, עם ההצלחות, אז אנשים באמת מתחברים ורוצים לקנות מכם. אז גם אם אתם לא שמות את התמונה, גם אם אתם לא מצלמות וידאו, תקפידו באמת לשים את עצמכם בקדמת הבמה, לשתף, לספר, ולהיות כל הזמן בעשייה. כי העשייה הזו מביאה להצלחה. אז אני מאחלת לכם בהצלחה רבה, ואם אתם רוצות לשאול אותי שאלות
בנושא של שיווק, בנושא של מיתוג, בנושא של עיצוב גרפי שמושך לקוחות או עיצוב ובניית אתרים, אני פה בשמחה כדי לענות לכם על הכל. יום נפלא, להתראות.